שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של אימפולס בסלון. היום אנחנו עם דוקטור תומר פרסיקו. תומר פרסיקו הוא חוקר במכון שלום הרטמן ועורך הראשי של ספרי אתגרי הדמוקרטיה במכון רובינשטיין מטעם אוניברסיטת רייכמן. היום שמנו את התודעה על השולחן, או יותר במדויק, מהו המצב התודעתי הראוי ואיך ראוי להגיע אליו. איך כל זה קשור למשל תרגול מדיטטיבי, לשימוש בחומרים פסיכדליים, אולי אפילו גם לשימוש בחומרים אחרים כמו ריטלין או תרופות נוגדות דיכאון. דיברנו איך היהדות רואה את השימוש בחומרים על מנת להגיע למצב תודעתי אחר, מה אומרות מסורות עתיקות אחרות, ואיך כל זה קשור לתרבות בה אנחנו מגיעים ואיך היא עיצבה את התפיסה שלנו למה ראוי ומה לא ראוי בכל הקשור להבנת התודעה שלנו. מקווים שתהנו. תומר פרסיקו, דוקטור תומר פרסיקו, ברוך הבא לאימפולס בסלון. תודה, נעים להיות כאן. אנחנו מתרגשים כי באמת, אמרתי לך כזה בשיחה שלפני, אתה בין השמות הראשונים שעלו לנו ברגע שחשבנו עם הצוות, לאן אנחנו רוצים לקחת את הפודקאסט הזה, מתוך איזושהי מחשבה שבאמת הצוות מאחורי הפודקאסט מגיע באמת בעולם הטיפול בעזרת חומרים, משני תודעה, ויש עכשיו דיבור ויש הייפ סביב הנושא הזה של שינוי תודעה, גם באלמנטים טיפוליים, גם באלמנטים חברתיים, תרבותיים. וחסר לנו, אני חושב, לכולנו, גם בקהילה, אבל גם שיחה יותר רצינית ויותר מעמיקה, קודם כל על מהי תודעה. וכמובן, מה המצב התודעה הראוי, ואיך ראוי להגיע אליו. ויצא לנו בצורה די מושלמת, שכתבת מאמר מאוד מאוד מרתק בנושא ששלחת לנו. אז אני מאוד מאוד אשמח אם אנחנו נצלול ישר לשאלות הגדולות האלה, ולנסות להביא אותם קצת יותר באמת לאזור היותר מוחשי, ואנחנו לא נפחד גם לצלול לעומק. חלק מהרעיון של הפודקאסט הזה גם לצלול לעומק. אז זה בכיף ענק. אז האמת היא, אני חושב לעצמי איך אני בעצם שואל שאלה כל כך גדולה בשביל פתיח. לא, בוא קודם נבין שיש בעיה. בוא נבין, בוא נלך דרך הבעיה, ואז אנחנו נפתח את זה. בוא נבין שאנחנו מדברים המון בזמן הזה, בעידן שלנו, על כל מיני מישורים או שדות של אתיקה. במלחמה, באהבה, במין, בכלכלה, מול הסביבה, מול מדינות אחרות. אנחנו חושבים מה ראוי ומה לא ראוי, נכון? יש דברים שראוי לעשות במלחמה, יש דברים שאסור לעשות במלחמה, אתה יוצא לדייט, יש דברים שראוי לעשות, יש דברים שלא ראוי לעשות, כן? מיטו כמובן פתח את כל הסיפור הזה ועידן אפילו את הרגישויות שהיו קודם. מה שאנחנו לא דנים בו בכלל, זה מהו מצב תודעתי ראוי ומהו מצב תודעתי לא ראוי או מגונה, כן? או שלילי, כן? אנחנו לא מדברים על האתיקה של התודעה. אנחנו כאילו לוקחים כמובן מאליו שהכל ברור באופן שבו אנחנו חווים את העולם, באופן שאנחנו מתייחסים אל העולם, ולא באמת נותנים דין וחשבון שוב, א', מהו מצב תודעתי ראוי, מה לא, ואיך ראוי להגיע למצב תודעתי ראוי ואיך לא. למשל, אני שותה פה קפה, הקפה הזה משפיע על התודעה שלי, נכון? חוקי לחלוטין, אין שום בעיה שאני אשתה 100 כוסות קפה עכשיו, או 5 משקאות אנרגיה כאלה, ואני אקפץ מקפאין וכולי, כן? זה חוקי לגמרי. מה שלא חוקי זה שאני אקח כדור של ריטלין, אלא אם רופא מסוים רשם לי מרשם שמותר לי, כן? אמת. מה ההיגיון בזה? למה זה מותר וזה אסור? למה מריחואנה פעם הייתה הדבר הכי נורא בעולם ופסלו אנשים לשירות בשב"כ אם הם ישנו ג'וינט, והיום זה בסדר גמור, כן? אנחנו עוברים כאלה תהפוכות בכל הנושא הזה בלי שום דין וחשבון, שום מחשבה. מה נותן לרופא את הרישיון או את הסמכות המוסרית להגיד לי שמותר או אסור לי להשפיע על התודעה שלי א', ב', ג', ריטלין כן לא, כדורי שינה כן לא, מודפיניל כן לא, אפשר לדבר. נוגדי דיכאון. וכמובן, LSD, MDMA, למה זה לא בבית מרקחת? אם אני רוצה להשפיע על התודעה שלי ככה, מה הבעיה? ככה מותר לי להשפיע על התודעה. לשתות אלכוהול גם מותר, נכון? ואנחנו גילינו בתקופת היובש בארצות הברית שלנסות לאסור את זה, זה יותר מדי, נכון? אבל, אז הרבה סמים כן מותר לנו, המון סמים אסור לנו, אין שום
היגיון מובן פלוס מינוס, או לפחות לא שאנחנו מדברים עליו. אם מתחילים לחפור קצת, אולי מתחילים להבין איך הדברים האלה מסודרים, למה קפאין מותר ומריחואנה היה אסור עד לא מזמן. אני אזרוק לך את הדבר הראשון שעולה לי בראש, אוקיי? אני מניח שזה גם עולה לכל אחד שמאזין. יש חומרים שהם מסוכנים לעצמי ולסביבה שלי, אוקיי? כן. אלכוהול זה באמת פה מקום שהוא קצת כזה מאתגר את שני הקצוות, אבל אני חושב למשל על הרואין, אוקיי? שהרואין נחשב, נכון? מאוד מאוד מסוכן, ועל כן יש אמצעים רגולטוריים לכל מדינה ומדינה, מה מותר ומה אסור. נכון, הרואין זה באמת דוגמה קלה, כי אנחנו יודעים שגם הוא מאוד ממכר, ואני יכול לפתח תלות מאוד מאוד שלילית, וגם הוא בעצמו, אם אני לוקח יותר מדי, אני פשוט מת, כזה רעל, כן? אז זה קל, אבל שוב, קח את הרטלין. הוא לא מסוכן לי, הוא לא מסוכן לסביבה, להפך, הוא משפר את הביצועים שלי, הוא הופך אותי ליותר ממוקד ומרוכז. למה זה אמור להיות משהו שצריך מרשם בשבילו? אני לא טוען שלא, אני טוען שאנחנו לא מדברים על זה, כן? אני טוען שאין דין וחשבון. LSD, כל מאזיני הפודקאסט, אז יודעים שיש פה חומר שיכול לעשות המון המון טוב לאנשים. מצד שני הוא מוזר, הוא בוודאי לא, כן, אי אפשר לנהוג במסעית כשאתה על LSD. מצד שלישי, שוב, הוא היה בהתחלה חוקי, הוא נחשב תרופה, אחרי זה הפכו אותו ללא חוקי, היום הוא עובר עוד איזשהו, אנחנו בשלב מסוים של התעוררות, של שימוש הרפואי ב-LSD. שוב, אין דין וחשבון, אין מחשבה, אין אתיקה של תודעה. בואו תסבירו לי למה זה מותר, למה זה. בואו נסביר לעצמנו, כן? בואו נחשוב וננסה להבין מה מועיל ומה לא, מה ראוי ומה מגונה. אני סופר מרגש גם לשמוע את זה, שבאמת השאלה הזאת היא על השולחן, ובאמת, גם במאמר שלך אתה כותב את זה, כאילו הדיון על האתיקה של התודעה מוכפפת לתחום הפסיכיאטריה. השאלה, למה? למה דווקא הסקציה הספציפית הזאת? ולמה באמת אין את השיח הזה? למה אין שיח של מה המצב התודעתי הראוי, ומי קובע כן או לא? כן. אז אני חושב שכפי שאמרתי, התחלתי להגיד קודם, אם קצת חופרים, מגלים מבנים אתיים מסוימים. אני חושב שכולנו ירשנו מתנועת הנאורות, בעיקר תפיסה מסוימת של האדם הראוי, האדם הטוב שחי את החיים הראויים. זה אדם שהוא אחראי, הוא פיקח, הוא אוטונומי, הוא חכם, הוא ידען, הוא משכיל, כן? והוא שולט בחייו ומתבונן אל העולם ויש לו את היכולת להבין מה בעולם הם מחצבים שכדאי לו לחצוב ולייצר בעזרתם דברים, והוא מניע את הכלכלה העולמית בעזרת התהליכים האלה. זה האדם הזה, כן? האדם הנאור, וגם כמובן הוא מוסרי, הוא מכבד את עצמו, הוא מכבד את האחרים. כל הסיפור הזה, יש פה גם כאן באמת יסוד מאוד גדול של דיגניטי, הכבוד הסגולי של האדם, שאנחנו אמורים לשמור עליו אצלנו ואצל אחרים, ותפיסה מסוימת שאם אני שיקור למשל, זה לא מכבד אותי, כן? כל הדברים האלה נכנסים, מעצבים איזושהי תפיסה אתית שאומרת, קפה זה מצוין, עישון טבק זה בסדר, כן? אלכוהול במידה זה בסדר, מעבר לזה, דברים שהופכים אותך קצת למסטול, לפחות אחראי על עצמך, לפחות בעל יכולת להפעיל מכשור כבד, כן? זה אנחנו רוצים קצת לדכא את השימוש בזה, כן? LSD, MDMA, איוואסקה, כל הדברים האלה. הם לא מתיישבים באמת עם תפיסת האדם כרציונלי, אחראי, מדויק. תבוני. נכון. אז אנחנו מתחילים להבין שירשנו איזושהי תפיסה אתית מסוימת מתנועת הנאורות, שבעצם מיצקנו אותה אל תוך החברה שלנו, היא התמצקה והפכה להיות המובן מאליו של כולנו, של הסדר הליברלי, כי אנחנו באמת כולנו כבר לא רק חיים בתוך הסדר הליברלי, אלא מעוצבים על ידי הסדר הליברלי, כן? ואנחנו רצים עם זה, אבל שוב, ופשוט אין מחשבה על למה, ואולי אפשר להחריג דברים מסוימים, ואולי בעצם כל התפיסה הזאת היא לא בריאה בשבילנו, כן? אנחנו יודעים שמול תנועת הנאורות, כמה, נגיד תנועת הנאורות, אנחנו נתחיל אותה במאה ה-17, במאה ה-18 וה-19,
קמים זרמים שאפשר לקרוא להם הזרמים הרומנטיים, כן? שאומרים, רגע. אתם החבר'ה הנאורים, הפילוסופים הנאורים שלנו, כן, לוק וקאנט וכן, מספרים לנו שהעיקר באדם זה התבונה והאוטונומיה והיכולת להחליט ולבצע ולהיות נחוש וצלול ופיקח וכו'. זה בכלל לא הסיפור. הסיפור באדם הוא היצירתיות והדמיון והאותנטיות והאינטואיציה וכל מיני דברים שהתבונה אפילו מפריעה להם. ואנחנו יודעים שהתנועה הזאת באמת הלכה לכיוונים אחרים, ועם התנועה הזאת, המערבית, אני עדיין מדבר רק על המערב המודרני אפילו, כן? אם התנועה הזאת הייתה יותר דומיננטית בעולם שאנחנו חיים בו היום, אז אולי הרבה מאוד סמים וחומרים פסיכואקטיביים שאנחנו הפכנו ללא חוקיים, היו חוקיים, כי הרי זה מעצים את הדמיון ואת היצירתיות, ואולי אפילו את האותנטיות ואת האינטואיציה. זה מעצים את כל הדברים האלה שהרומנטיקה שמה במרכז. אבל זה מעניין שדווקא הנאורות הגיע קודם, וכאילו כביכול יש איזושהי תפיסה, נאורות, ואז מגיע שלב שהוא קצת יותר מורד, ובאמת יותר דגש להיבט הרגשי, באמת הרומנטי. איך חזרנו למצב שבו חזרנו לראות את זה בצורה מאוד מדויקת, רציונלית, יגידו יבשה אבל יעילה? שמע, זו שאלה גדולה, וזה בעצם אתה שואל למה העולם המערבי הוא כפי שהוא, למה אנחנו בכניסה למאה ה-20, ובוודאי אחרי מלחמת העולם השנייה, התייצבנו על מציאות נאורה, על סדר ליברלי שמדגיש את התבונה, את האוטונומיה, את הכבוד הסגולי של האדם במובן הזה וכו' וכו'. אפשר נגיד לתפוס את מלחמת העולם השנייה, בוודאי את הפשיזם, כהתעוררות של הכיוון השני, של הכיוון הרומנטי, של הכיוון של הגיבור ושל הלוחם ושל המיתוס של העם, שכולנו יחד, או של הגזע, כן? כל מיני דברים כאלה שהם לא תבוניים דווקא, אבל פונים למקומות אחרים ומצליחים גם לעורר עניין אצל הרבה אנשים. אבל באמת הבסנו אותם, כן? עכשיו אני לא מדבר אפילו מעבר למישור הצבאי, הבסנו אותם במלחמת העולם השנייה, ופתחנו כמה עשרות שנים של מציאות נאורה, ליברלית, של סדר ליברלי, שהיום קצת מתערערת. נכון, וזה באמת, ככה באמת מוביל אותנו לשלבים נוספים שאנחנו רוצים לדבר עליהם. גם כבר נדבר על האם ראוי להיכנס למצב תודעתי לא שגרתי בעזרת חומרים כאלה ואחרים, שזו שאלה... כן. שאלה באמת שאני חושב שחשוב מאוד עבורנו לדון בה. אבל בוא אני כן רוצה כזה שנתעמק רגע על המצב התודעתי הראוי, כמו שאמרנו שהוא כרגע היום. אתה חושב שיש שם איזשהו שינוי שאנחנו צופים להגיע? אני חושב שאנחנו בתחילתו לפחות של חקירה של שינוי. בתחילתה של פנייה אל נתיבים שעד עכשיו היו מושתקים ומודחקים, ועכשיו מקבלים יותר מקום. אנחנו רואים את זה בכל השדה הפסיכודלי, כן? כל הפסיכואקטיבי, שאנשים פתוחים יותר, גם הממסד פתוח יותר. כמובן זה מגובה גם בתוצאות מעשיות של טיפול בנפגעי הלם וכולי, שזה באמת עובד, כן? זה כמובן נותן איזשהו הכשר תבוני, כן? אבל גם יש איזה, אני חושב שיש איזו פתיחות באופן כללי, שהיא גם אולי חלק מהצייטגייסט הנוכחי של ערעור של הסדר הליברלי, כן? אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו באמת, אני עד עכשיו דיברתי רק על הנאורות והרומנטיקה, וזה באמת רק המערב ורק מאות השנים האחרונות. צריך לזכור שבעצם דיונים באתיקה של התודעה היו בכל העולם, אולי בכל ההיסטוריה, היו דיונים נרחבים מאוד, בוודאי במזרח, בהינדואיזם ובבודהיזם ובדאוויזם, כן? הגות שלמה נכתבה על מהו המצב התודעתי הראוי. אפשר להגיד שכל הזרם הבודהיסטי, כל הבודהיזם, זה איך להגיע אל המצב התודעתי הראוי, כן? אמת לחלוטין, וגם באמת אתה מדבר על זה מאוד מאוד יפה במאמר, שבניגוד להיום שאין נשיח על מה המצב התודעתי הראוי, בטח לא איך להגיע אליו. אם אנחנו הולכים אחורה, מסורות עתיקות, אולי פחות מערביות בהווייתן, זה מאוד מאוד נוכח, ובאמת אתה מתעמק בעיקר ביהדות, אבל גם עכשיו אתה הזכרת
דתות ואמונות שהן אפילו יותר מהיהדות, היהדות נוגעת בזה פה ושם, היהדות בגדול, כן, בוא נהיה כנים גם, זאת מסורת מאוד מעשית, שמתעסקת הרבה בטקסים ובחוקים ובקהילה ובבניית קהילה וכו'. המסורות באמת המזרחיות, צדדים שלמים שלהם, אם לא נגיד הכל, כן, אבל צדדים שלמים שלהם בוודאי, עסוקים בתודעה של הפרט, בזה הם עסוקים, כן? איך הפרט ישנה את תודעתו ויתקבל 1, 2, 3, שחרור, מימוש עצמי, נירוונה, סמאדי וכו', כן? בזה הם עוסקים. אז יש לנו המון מה ללמוד מהם, אם אנחנו רוצים להתחיל לחשוב על האתיקה של התודעה. אז אם למשל, ואני מניח שזה ידבר להרבה מאוד מהצופים מקשיבים, אם היינו צריכים רגע רק בשביל האיפוס שלנו לשם השיח, וגם אפשר להגיד את זה באיזושהי רדוקציה מסוימת, מצבי תודעה שחוזרו עם ה-New Age, וכרגע גם בפרקטיקות שהן הרבה יותר מודרניות, עם כניסה של המיינדפולנס לעולמנו, אנחנו מדברים על מצב התודעה הראוי, הוא שקט, הוא שלב, הוא לא יצרי, הוא גם, הוא איפשהו סלפלס, כן? הוא נטול עצמיות, או מוחלש עצמיות, או מעומעם עצמיות, נכון? אנחנו פחות אנחנו ויותר המצב, אנחנו יותר ממוזגים עם, או בדיאלוג עם, במגע עם, באינטימיות עם העולם שסביבנו, אנחנו באמת קצת יותר רגועים ואיטיים ויותר נוכחים, נכון? על זה אנחנו מדברים הרבה פעמים, כן? יש את המצב הזה. אגב, אם אנחנו מסתכלים במזרח, היו גם תפיסות שונות לגמרי של המצב התודעתי האידיאלי. יש לך תפיסות של המסורת היוגית ההינדואיסטית, שמדברת על מצב תודעתי אידיאלי כריכוז מאוד מאוד עמוק, חד נקודתי, שמפיק עונג מאוד גדול, אבל שהוא לא שלב והוא גם לא במגע עם העולם הזה, אלא להפך, הוא דוחה את העולם הזה כדי להגיע לאיזשהו... אז שוב, יש המון רעיונות. אנחנו היום במערב, באמת, אולי בעצם אפשר להגיד, החל משנות ה-60, מהפכת ילדי הפרחים וההיפים וכו', יותר ויותר אימצנו והיוונו את המסורות המדיטטיביות, ההינדואיסטיות ובעיקר הבודהיסטיות, שמדברות על מיינדפולנס, בעצם על תובנה, על מצב תודעתי שלב ופתוח ונטול עצמיות או מעומעם עצמיות. וגם ללא ריאקטיביות, זאת אומרת ללא תגובתיות, זאת אומרת העניין של הלצפות והכל. אבל גם במסורות באמת עתיקות, ופה אני קצת מכניס את העניין של שימוש בחומרים, אוקיי? גם שם המצב התודעתי הלא שגרתי היה ראוי, אבל לא לכולם. ראוי לשמן, ראוי לאליטה, אם למשל באמת קצת דיברנו ככה לפני השיחה על באמת טקסי האילוסיס, שהם באמת מרתקים ומרגשים. אני רק אגיד איזושהי מילה אחת, שתיים, שבאמת בעיר לא רחוקה מאתונה, ביוון, באמת האליטה היוונית, האליטה הרומית לאחריה, זכתה לאיזושהי נגישות, באמת לעלייה לרגל לאותה עיר נקראת אילוסיס, ושם באמת יש יותר ויותר עדויות, גם מכתבים וגם במקורות אחרים, שאותם אנשים זכו לשתות איזשהו משקה שנקרא קיקיון, אוקיי? ואותו משקה, הרעיון מאחוריו שהוא נותן לאנשים מפגש עם תודעה שהיא טרנסצנדנטית, שהיא מעל, ובאמת יותר ויותר חוקרים, והיום גם יצא לך לקרוא את הספר במקרה של בריין מוררסקו. הוא בחור שישב על זה, הוא בכלל עורך דין, אוקיי? הוא ישב, הוא חפר, הוא יודע לטינית, הוא למד שיעורים קלאסיים, יש לי את זה ממש פה מאחוריי, והוא הצליח לשכנע את מועצת הארכיאולוגיה היוונית, אוקיי? לתת לו את הכלים מתוך מקדש האילוסיס, הוא לקח כמה קדים, לקח את זה חזרה למעבדה בשיקגו, אם אני לא טועה, הצליח למצוא שם שאריות של LSD. לא פחות ולא יותר. לא יכול להיות, אבל זה מופק במעבדה. ה-LSD הוא מופק באמת מפטריית הארגות, נכון? שזה באמת צריך מעבדה בשביל להגיע לזה, אבל הארגות כפטריה עצמה, כנראה אפשר בדרכים כאלה ואחרות למצות אותה. אז אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים שבאופנישדות כתוב על הסומה, שהם בלעו והפכו להיות כאלים וכו'.
ואנחנו יודעים גם שהעולם העתיק היה עולם מאוד היררכי ומאוד לא שוויוני, אז ברור שהאליטה תתוגמל ותצ'ופר, זה חלק מהפריבילגיות שלה להיות חשופה לחומרים האלה, וזה אפילו חלק ממה שהופך אותה לאליטה, כי היא רואה את האלוהות, או נהיית לפחות באופן זמני לאלוהות, ופשוטי העם לא. בכלל אני אגיד מעבר לזה, כל השדה הדתי שלנו השתנה, שוב, גם בגלל שאנחנו כבר לא בחברה היררכית מעמדית, לפחות לא מעמדות קבועים כאלה בלי ניידות וכו', אבל גם כי איך שאנחנו תופסים דת השתנה, הדת הפכה להיות הרבה יותר פרטית. אם פעם הנזיר המתבודד, ההרמית, כן, האדם הזה שיצא למסע רוחני אישי, היה מאוד נדיר. רוב האנשים, זאת אומרת, מרוב אני מדבר על 99% מהאנשים, היו בעיר, היו בחקלאות, היו בצבא, עשו מה שבני אדם עושים, כן? והדת בשבילהם הייתה דת קהילתית וטקסית. כן, פשוט, גם ברומא וביוון, רוב הדת הייתה הדת שמתרחשת בכיכר העיר, שהכהנים, או הבתולות הווסטיאניות, או whatever, כן, עושות, כן, עושים טקס וזה. היום, רוב הדת למעשה במערב היא דת פרטית של אנשים שהם בדרך שלהם, כן? עכשיו, יכול להיות שהם פשוט מאמינים במשהו וזה לא נוגע הרבה לחיים שלהם, אבל הם בכל מקרה כבר לא במין מסגרת קשוחה. אבל יש לנו המון מחפשים רוחניים היום. זאת אומרת, המון אנשים שקובעים לעצמם, אני בחיפוש רוחני, ואז אני עושה מדיטציה בודהיסטית, ואני גם הפרשת חלה, כן? וגם whatever, וגם לפעמים לוקח חומרים, ובכיוון שזה נגיש לכולם. וזהו, אנחנו במפה טופוגרפית דתית שונה לחלוטין ממה שהיה ודאי לפני אלפי שנים ואפילו לפני מאות שנים. פשוט, אם הייתי יכול לקבל, הרי המחקר שאנחנו עושים באיכילוב, במכון סגול, אנחנו הרי מכינים את האנשים לקראת הטריפ, אוקיי? כמובן, זו סיטואציה קלינית, והכל מאושר לצורך מחקר. כמות האנשים שאומרים לנו שהם באים להתפתחות רוחנית, הוא קודם, מצד אחד אני מסתכל על זה ואני מתרגש, כי זה באמת, זה מאוד מאוד יפה. מצד שני, וגם פה אולי אפילו נגיע לזה באיזשהו נקודה קצת יותר מאוחרת, ואני חושב שהיא רלוונטית, אנחנו נזהרים, ופה נכנס קצת התפיסה של הטיפול הפסיכולוגי המערבי, אנחנו נזהרים מאיזשהו מושג שאנחנו מכנים אותו מעקף רוחני. צריך לשמוע על הדבר הזה? בטח. אז עוד מעט נשמע... אבל מה יש להיזהר? הרעיון הוא כזה, הרעיון הוא שאם אדם מגיע, אם למשל הבעיה הקלאסית, אוקיי? מתחים בשדה הבין אישי, אמא, אבא, בת זוג, בן בת זוג. הרבה מאוד אנשים שאותם קשיים בין אישיים, בסופו של דבר משחקים תפקיד כזה או אחר, באיזשהו אתגר נפשי, יהיה זה דיכאון, יהיה זה חרדה, שהם שומעים שיש חומרים פסיכדליים, שנותנים עבורם איזושהי אפשרות, כביכול הם מגיעים לזה מתוך זה נותן לך איזשהו מקום להתבוננות פנימית. אצל חלקם אנחנו רואים שיש איזושהי נטייה, אוקיי, וזה המעקף הרוחני, לחוות חוויה טרנסצנדנטית מאוד מאוד חזקה. אני זורק את המילה נבואית, כי אני מניח שעומת אנחנו ניכנס גם לדבר הזה. ואז למעשה הם כביכול מקבלים תובנות על בעיותיהם, הם נקשרים באופן מאוד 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 אישי ורגשי אל החומר, ולמעשה מייתרים את הצורך לחזור אל העולם האמיתי, המשעמם, האפור, היומיומי, ולעבוד על אותם מערכות יחסים בצורה אקטיבית, בצורה פעילה. אז הם מחליפים את ההתמודדות עם מערכות היחסים מצב התודעתי המסוים שהחומרים מביאים אותם. בדיוק, הם מתחילים לכנות, וזה פה בלי לפגוע באף אחד שכן מכנה את החומרים האלה בשם הזה, הם מייחסים לזה אפילו איזשהו גוף שלישי, המדיסן, התרופה אמרה לי, ואיזשהו מסע שהם עושים עם אותם חומרים. אני לא אומר כן לא, כן? אני רק אומר שמבחינת הטיפול המערבי, באותו עולם חדש שנקרא טיפול נתמך על ידי חומרים פסיכדליים, אנחנו נזהרים כי אנחנו למעשה רוצים
שאדם יהיה אקטיבי בעולמו היומיומי, ויעבוד על הדברים שהם ראויים לעבודה. שוב, יש פה בדיוק המון נקודות שנוגעות באתיקה של התודעה. נכון. כן, שוב, אנחנו רוצים שאדם יהיה אקטיבי בעולם. זו תפיסה אתית מסוימת, שכמובן היא משותפת לתרבות שלנו, לחברה שלנו, אבל לא חייבים לקבל אותה. האדם יכול להגיד, אני חושב שהדבר האידיאלי בשבילי לעשות זה להסתגר בחדר ולהתבונן באלוהות כל הזמן, כל עוד אני יכול, כן? א', ב', השאלה ששאלנו קודם, מעקף רוחני הרבה פעמים משתמשים בו גם, אם אני לא טועה, אם אני זוכר נכון מימיי, כן, בחיפוש הרוחני האינטנסיבי, בעוונותיי, אני כבר התברגנתי, כן? כי החומר מאפשר לי לקפוץ איזושהי קפיצה למקום רוחני שהוא אינו אותנטי בשבילי, והוא לא, נכון? יש מין קפיצה רוחנית. עכשיו, גם זה שאלה אתית, האם, אם אני מגיע לאיזושהי חוויה רוחנית יפהפייה בעזרת LSD, או אפילו בעזרת גראס, כן? האם זה נחשב, או אולי זה לא נחשב? האם זה אותנטי? האם זה חלק מהמסע הרוחני שלי, או זה מעקף רוחני שבעצם גורם לי לרמות את עצמי, לחשוב שהפלתי לאיזשהו שיא, אבל בעצם זה רמיה, כן? יש פה, שוב, אנחנו חייבים לחשוב עם עצמנו מה בעצם מפריע לנו, או למי שזה מפריע, בזה שאנשים יגיעו לחוויה רוחנית בעזרת סמים, כן? מה רע בזה? מה לא הוגן בזה, כן? נפלא, אתה מרים לי להנחתה, כי מה שאני רוצה לזרוק לנו על השולחן, זה באמת דווקא, שוב, הזכרנו מקודם את המסורות היותר מזרחיות, בואו נגיד בתרגום המערבי, ה-New Age'יות, שיש דיבייט ענק, יש ויכוח סוער בצורה מאוד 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 לא בודהיסטית, בין אנשים שהם מתרגלים מדיטציה, רואים את הערך בתרגול רוחני תודעתי כזה או אחר. יש שם באמת חלוקה מאוד מאוד גסה בין המחנה שאומר חומרים הם על הכיפק, הם דרך לגיטימית לחלוטין, בואו נשתמש בזה ונעזור. נגיד, סתם, גם בתרגום היותר מערבי, סם הריס למשל, שמדבר על מדיטציה בעזרת שימוש בחומרים כאלה ואחרים, לבין אלה שמתנגדים ואומרים שזה או מעקף רוחני, או רמייה, זה לא יחזיק מעמד, אולי זה מפה מתחילה איזושהי ביקורת שהיא יותר עניינית. הרי אם אני עושה את זה באותה קלות של לבלוע כדור, או לשתות תה כזה או אחר, איוואסקה סטייל, אני למעשה לא באמת מקיים, והנה המילה אולי המנצחת, אני לא עושה עבודה פנימית. כן, אתה לא עושה עבודה, בדיוק, אתה צריך להרוויח את זה, כן? אוקיי. יש דעות מאוד רציניות משני הצדדים, ואני קודם כל אגיד שהבודה בעצמו, אם אנחנו מדברים על מיינדפולנס, הבודה בעצמו אסר שימוש בחומרים, לא באלכוהול ולא בסמים, וזה האתיקה של התודעה שלו. אני אישית הקטן חושב אחרת. אני חושב שהחומרים האלה, בעוד שבוודאי יש בהם סכנה לרמיה עצמית, ובעיקר לפיתוח תלות, כן? אם אני חושב הדרך שלי לאלוהים תלויה, לא משנה, אלוהים, לנירוונה, אני משתמש באלוהים כמילת קוד לזה, כן? תלויה בחומר שלי, כן? בסם המסוים, בחשיש או ב-LSD או באיוואסקה, לא משנה מה, אני בבעיה, כי אישית אני חושב שזה פשוט לא נכון, אתה לא תלוי בזה, כן? אבל זה בוודאי, החומרים האלה בוודאי יכולים לחשוף אותנו למקומות שלא היינו יכולים באופן קל, או בהינתן המצב שאנחנו נמצאים בו, נגיד, עם שני ילדים ומשכנתה, אולי להגיע אליהם, והם חושפים אותנו לזה, והחשיפה הזאת היא יקרת ערך מאוד, כן? זאת אומרת, יש מין דימוי שמופיע בכמה וכמה ספרים שמדברים עליו, בוויכוחים. הסם הוא כמו הליקופטר שמנחית אותך על ראש האברסט, כן? נכון, אתה צריך להעפיל לאברסט בעצמך, בסוף אתה צריך לעשות את הדרך, אבל אם אתה רואה לרגע מה הנוף מראש האברסט, או אתה רואה את הדרך ממעוף המסוק, כן? זה עוזר מאוד, זה מאוד מאוד עוזר, זה מצוין. אז אישית אני לגמרי בעד, אני חושב שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה אנחנו חושבים שזה לא אותנטי, בעוד שהרבה פעמים זה מאוד אותנטי וזה אחלה. אגב, יש הרבה פעמים שאני מדבר על דברים כאלה עם תלמידים שלי, שאני מלמד New Age או מיסטיקה יהודית וכולי. למשל, יש, למשל, החסידים, כן? תנועת החסידות ביהדות, אוהבת מאוד אלכוהול,
לחיים ויש וכולי, זה אחלה, וזה נחשב חלק מהמסע הרוחני. אוהבת מאוד טבק, הבעל שם טוב בעצמו, מייסד החסידות, היה לו מקטרת, והוא ישן אותה, והוא ייחס לזה חשיבות. זה אני לא ידעתי. כן. וואלה. ואז, והרבה פעמים גולשים אוקיי, מה הוא שם במקטרת, והאם יש שם זה. ואני תמיד אומר, תשמעו, נגיד שהבעל שם טוב ישן חשיש, כן? נגיד, הלוואי שכל מי שהיה מעשן חשיש היה יוצא הבעל שם טוב. כן? זאת אומרת, נגיד שמשה רבנו על ההר מצא כל איזה מין אוכמניות כלשהם שהוא לקח והיה לו מין חיזון, הלוואי שכל מי שהיה לוקח את הזרע המסוים הזה או את הפרי המסוים הזה, היה מגיע לתובנות רוחניות כמו א', ב', ג', ד'. הסמים עצמם, לצערנו או לשמחתנו, לא באמת יכולים לעשות את השינוי העצום הזה שקורה לפעמים, כן? זה תלוי בבן אדם עצמו, וזה תלוי בסט וסטינג, כפי שאנחנו כולנו יודעים. נכון. הלוואי זה היה כל כך קל, שהיית פשוט מעשן, אומרים, זה לא נחשב, הוא ישן. הלוואי שכל מי שהיה מעשן, היה באמת נגיע לגבהים רוחניים ולתובנות רוחניות, שאחרי זה נשארות איתו לכל החיים, כמו שיש אנשים שזה קרה להם. מצוין אם זה קרה להם, כי לרוב זה לא קורה. אז מה באמת, חוץ מזה שאני מזדהה מאוד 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 עם אותה פסקה עכשיו ששטחת כל כך יפה, מה באמת אומרת ציינת את מסורת, ציינת את החסידות, והגישה שלה למהו המצב התודעתי הראוי. תוכל להגיד לנו קצת מעבר? אז האמת, זה קשור לדוקטורט שלי, אני כתבתי על המסורת המדיטטיבית, המיסטית היהודית, בעבר ובהווה, וצריך להגיד אולי קודם כל אני אתחיל בזה שאין באמת מסורת מדיטטיבית יהודית אחת. זה לא כמו היהדות, המסורת שלנו היא לא כמו המסורת הבודהיסטית נגיד, שהבודה יש לו את גוף הדרשות שהוא נשא, יש שם איזה טקסט, ברור שזה גוף טקסטי מסוים, ואז כל מיני זרמים לוקחים את זה לכל מיני כיוונים, ומהגזע הזה יוצאים כל מיני ענפים, כן? במסורת היהודית אין גזע. הגזע הוא 10 הדיברות, הגזע הוא החוקים בתורה, ואחרי זה ההלכה והמנהגים שנוצרו, וכל התרבות שנוצרה סביב זה. זה לא מיסטיקה, כן? בתלמוד, אתה יודע, יש מספר הפסקאות בתלמוד שעוסקות בחזיונות מיסטיים או במסעות לעולמות העליונים, אני חושב שזה 2-3, על זה מדובר, כן? אנחנו מדברים על כרכים שלמים, כן? זה לא הקטע של חז"ל. ואז כל יהודי, כל הוגה יהודי שרצה להתפתח בנושא הזה, עשה את זה די בעצמו. יש קצת דברים בתנ"ך, ואחרי זה אנחנו מוצאים קצת דברים בימי בית שני, ואנחנו מוצאים את הקבלה, וחסידות אשכנז, והתנועה, הקבלה הלוריאנית והתנועה החסידית. יש כל מיני דברים כאלה, אבל כל אחד יש תפיסות די שונות של מה צריך לעשות. זאת אומרת, חוץ אולי מהמשותף הבסיסי מאוד שצריך להעפיל אל אלוהים, אם בגוף, אם בנפש, אם במיינד, אין באמת... זהו, אז אנחנו יודעים למשל, אם אנחנו מחפשים וירטואוזים דתיים או רוחניים בתנ"ך, אנחנו מוצאים אותם בדמות הנביאים. נכון. נכון? הנה יש לך את הידיעה על הנביאים, הצליחו לדבר עם אלוהים, היו בקשר אינטימי עם אלוהים, מצוין. אבל מה הם עשו בשביל זה? אם אנחנו מנסים לחפש דרך מדיטטיבית, דרך רוחנית שהנביאים הלכו בה, מימשו אותה, אנחנו לא מוצאים. כי בדרך כלל זה פשוט לא מה שקורה. על פי הנרטיב התנ"כי לפחות, הנביא חי את חייו ופתאום אלוהים מתגלה לו, בום, השמיים נפתחים, ואלוהים אומר לו, אני רוצה לשלוח אותך כך וכך, תלך לפה ולשם. והוא אומר לי, לא, אני, מה פתאום? לא, I'm not worthy וזה, והצילו וכולי, והוא לפעמים מנסה לברוח. ואלוהים מכריח אותו וכולי. זה לא נראה כמו שהאנשים האלה התכוננו, ובוודאי לא תרגלו משהו כדי להגיע לזה. יש לנו מקום אחד בתנ"ך, שאנחנו מוצאים תרגול ממש בדרך לסוג של נבואה. בא לי לנחש. כולם בטח עכשיו בבית גם מנחשים. רק הדבר היחידי שעולה לי, זה המקום של התבודדות. אליהו הנביא. יש שם העניין של התבודדות. יש מקום מסוים שאליהו, אני כבר לא זוכר אם זה בתנ"ך או במדרש, אליהו שם את ראשו בין רגליו, זה נקרא תנוחת אליהו.
אני צריך לקרוא את זאת לראות אם יש שם תרגול. אבל אפשר למצוא תרגול, אני אגלה בשמואל א' פרק י'. שאול כרגע נמשך למלך, אבל בסוד, העם עדיין לא יודע שהוא המלך הראשון, ושמואל הנביא שולח אותו למה שהוא קורא לו גבעת אלוהים, ששם יש במה, במה זה מין מקדש מאוד בסיסי כזה, וזה פשוט משטח שעליו מנהלים טקסים, ועל הבמה יש חבורת נביאים שמתנבט, והוא אומר לשאול, לך תצטרף אליהם, ואנחנו יודעים שהטכניקה קשורה למוזיקה, כי חבורת הנביאים הם עם נבל וכינור וחליל וכו', יש להם כלי נגינה. וכנראה שהם מנגנים מוזיקה ונכנסים לאיזשהו טרנס, איזושהי אקסטזה וכו'. ושאול עושה את זה, ובאמת כתוב שהוא נהפך לאיש אחר, כן? הוא מתנבא, הוא נהפך לאיש אחר, ומכאן המשפט הגם שאול בנביאים, כי אנשים רואים, וואלה, מה זה? שאול בנביאים? יכול להיות. עכשיו, הנבואה פה היא לא הנבואה הרגילה שאנחנו מכירים מהתנ"ך של נביא מקבל משימה מאלוהים, להחזיר את העם בתשובה או לספר למלך שהוא חטא וכו'. זה לא זה. זה חבורות של נביאים שכנראה הסתובבו, כנראה גם היו קשורות הרבה פעמים למלחמה. הם קצת כמו נביאי הבעל שנלחמו באליהו הנביא, הם פנאטים כאלה. והם גם נכנסו מדי פעם למצבים תודעתיים, אקסטטיים, טרנסים, איך שלא נקרא לזה. כן? אני מאוד, ככה מאוד חזק אצלי בתודעה כרגע, וגם דיברנו על זה באמת קצת, על בני שנון, שהיה פרופסור לפסיכולוגיה קוגניטיבית, והתיאוריה מאוד מאוד מעניינת שלו, שהוא לוקח אותה כמובן בערבון מוגבל, והוא לא אומר שום דבר דפיניטיבי, אבל באמת דגש על הנביאים, דגש על חוויית הנבואה, ממה שאנחנו יודעים, ועל קיומם של חומרים כאלה ואחרים בגזרה הארץ ישראלית, שייתכן שילובים כאלה ואחרים, הם יכולים לקיים איזושהי חוויה שהיא מאוד דומה לחוויה תחת היוואסקה, עם דימת'ילטריפטמין כחומר האקטיבי. יש לו מאמר מפורסם, אני לא יודע אם אתם שמים לינקים. אנחנו נשים, ודאי, בטח. שהוא מצא כמה וכמה צמחים שבדואים וערבים עדיין משתמשים בהם כדי להיכנס למצבי תודעה שונים, שגדלים באופן טבעי במדבר הארץ ישראלי. והוא מזהה את חלקם עם כל מיני מילים בטקסט המקראי, בעיקר בסיפור יציאת מצרים והכניסה לארץ. למשל, המילה שיטה, כן, יש המון דיבור על זה שבית המקדש בונים עם עץ שיטה, או את הארון הקודש עם עץ שיטה. הוא אומר, מה זה השיטה הזאת כל הזמן, כן? והוא אומר, אוקיי, יש פה, יכול להיות שזה הצמח הזה והזה, שאם אוכלים אותו, שהבדואים יודעים, שצריך להכין אותו בצורה מסוימת, ואוכלים אותו, ואז נכון. מגיעים למשהו. כן? נכון. והוא אומר שכל מעמד הר סיני בעצם נעשה על בסיס פסיכואקטיבי. שזה באמת מציתה את הדמיון. נכון. שגם שוב אני אומר, אני לא חושב שכדי ליצור חוויה מיסטית, קולקטיבית, צריך חומרים פסיכואקטיביים. אני לא חושב שצריך. אבל גם אם כן, אחלה, תן לי עוד המון איש שאכל חומרים פסיכואקטיביים והוציא ממהם כאילו מין תורה כזאת. מגניב, מצוין. נכון. אני רק אספר כזה קצת, קודם כל, נכון, בעצם שיטה יש DMT, את אותו דימת'ילטריפטמין שיש גם באיוואסקה. משלבים את זה באמת עם, לפי המסורת, עם פרח שנקרא שבר לבן. שבאמת נפוץ באמת אצל הבדואים, ואני כבר אגיד לך שהיום בארץ, אני לא יודע להגיד על, כמובן אני יודע רק מתוך חברים ומתוך באמת השיח בקהילה, ואפילו אני אשים פה איזושהי נקודת הזרה, שיש היום אנשים שעושים טקסים של שבר לבן בלבד, וחלק מהדברים שאני שומע, אותי אישית קצת מדאיגים. רגע, הם מוצאים את זה בטבע כאילו? זאת אומרת, הם ממצים את השבר הלבן בדרך כזו או אחרת, אני לא יודע איך. מה שאני כן יודע, שקודם כל, באמת השימוש באנדרגראונד עבורי זה, אני חושב שצריך לתת לחומרים האלה קצת יותר כבוד מהבחינה הזאת. זאת אומרת, גם שימוש, ביליתי כמה חודשים טובים בלב האמזונס, באיזושהי קליניקה יחסית מיוחדת, שמטפלת באמריקאים עם PTSD, בעיקר חיילים, ושם באמת המערך טיפול הוא באמת מערבי, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, אבל הטקסים עצמם, מי שמעביר זה באמת שמנים משבט ספציפי שנקרא שיפיבו.
ושם אני ראיתי, זאת אומרת, ואני מחבר את זה למה שאני אמרנו קודם, שהם נותנים את זה במידה קטנה גם לילדים. זאת אומרת, נותנים איוואסקה לילדים, מה שאני רוצה לבוא ולהגיד מהעניין הזה, זה לא שזה אפשרי וזה קל, אלא המילה של הכבוד שצריכים לתת לאותם חומרים, זה באמת לשימוש המסורתי ארוך השנים, ותורות שעוברות מאב לבן. אגב, תן לי להגיד, זה שוב מתקשר לנו לאתיקה של התודעה, כי מה שקרה עם זה שהיום אנחנו חיים בחברה נטולת מעמדות, או רשמיים, כן? והדברים האלה שווים לכל נפש, ולכולם מגיע, וזה זכותו של כל אחד, ולפעמים אפשר פשוט לקנות את זה בחנות. זאת אומרת, היום הרי, שמע, אתה קונה היום כל מיני גרס מסונטז, יש חומרים עם כוח עצום, כן? עצום. באמת בכלל גרס עצמו, עם העלייה של ה-THC, זה חומר חזק בצורה בלתי רגילה. עכשיו, מה אנחנו מפסידים פה? אנחנו מרוויחים את זה שאין אליטיזם כזה שרק לחלק מהאוכלוסייה מגיע וכו', אבל אנחנו מפסידים עם זה שכל המסורות הדתיות בעצם איבדו מתוקפן, אנחנו מפסידים את הכבוד הבסיסי שהיה לחומרים האלה ואת הידע שצריך להיזהר איתם. צריך שהסט והסטינג, למשל, ברור שאנשים לא לקחו את החומרים האלה ל-recreational purposes. זה לא היה, אוקיי, אתה יוצא לדוג ואתה בינתיים מעשן. אין לי בעיה עם מי שדג ומעשן, אבל הסט והסטינג היה הרבה יותר רשמי, הרבה יותר דרמטי, וזה כמובן משפיע על מה שקורה, כן? החומרים, נתנו לחומרים את הכבוד שמגיע להם, והיו אנשים שידעו גם את כל התהליך, זה היה ניסיון הרי של דורות ושל מאות שנים, ואולי אלפי שנים, של אנשים שהבינו איך צריך להתייחס לחומרים האלה. ואנחנו איבדנו את זה, וזה גם חלק מהאובדן של כל השיח של האתיקה של התודעה. נכון. ובאמת, יש דיבור מאוד מאוד חזק על קפיטליזציה של חומרים של התודעה, ובאמת ההכנסה שלהם כחלק, הרבה מאוד דואגים שזה ייכנס, באמת, אותם מחקרים שאנחנו עושים במכון סגול, שזה ייכנס כסוג של האנטי-דיפרסנט הבא. אבל הנה, זה מוביל אותי לעוד נקודה מעניינת שאתה נוגע בה, ושוב קצת על המצב התודעתי הראוי, עוד מעט אנחנו נדבר אולי קצת יותר על איך ראוי להגיע לזה, למרות שכבר דיברנו על זה די הרבה. אתה מדבר במאמר שלך על מהפכת הפרוזק, ועל העלייה באמת במשאבים שניתנים לעולם חקר המוח, עם ג'ורג' בוש האב וכו'. אני מניח שהרבה מאוד מהצופים, מאזינים, או שהם בעצמם על אותם תרופות שאנחנו מכנים אותם אנטי-דיכאוניות או אנטי-חרדתיות, SSRI, SNRI ויש עוד אחרות, לבין העמדה המוסרית שהם לפעמים חווים. ואני כפסיכולוג קליני בכובע השני שלי, לי אישית זה עושה כזה קצת צביטה בלב, אבל מעניין אותי האינטייק שלך על הדבר. זאת אומרת, באיזה צורה אתה תופס את העמדה של החברה? האם ראוי או לא ראוי להשתמש בחומרים כאלה ואחרים, על מנת להגיע למצב תודעתי כזה או אחר, יהיה איזה טיפולי, יהיה איזה פחות טיפולי. אוקיי, אני אגיד קודם, התשובה שלי דואלית. מצד אחד, אני חושב שאנחנו חיים בחברה שקשה לחיות בה, מבחינות פסיכולוגיות, ושהרבה אנשים זקוקים לעזרים האלה פשוט כדי לתפקד ולחיות חיים שלווים ונעימים. ואני פשוט ברמה פשוט הסימפטי לזה, ואין לי מה להגיד, זאת אומרת, באמת, האביוז של זה ברור, זאת אומרת, האפשרות לעשות אביוז פה ברורה, זאת אומרת, להתמכר לזה ולשקוע בתוך זה וכו'. מצד שני, תלמיד שצריך את הרטלין שלו כדי להתפקס, או גבר, אבא, כן, שצריך את לא יודע מה, פרוזק שלו כדי לתפקד בצורה נורמלית, אני מבין את זה. למה התשובה שלי דואלית? כי אנחנו מצד שני, יש לנו איזושהי אינטואיציה עמוקה, שאני חושב שפה היא נכונה, שבניסוי המחשבתי, שבו מציעים לנו לחבר את המוח שלנו למכונת עונג, שבה אנחנו פשוט נהיה מנותקים מהעולם ונחווה עונג טוטלי כל הזמן עד שנמות, אנחנו יודעים שאנחנו דוחים את האופציה הזאת. רוצה לספר על הניסוי המחשבתי הזה? לא, פשוט, אם העיקר בחיים זה פשוט הנאה, או שלווה, או נעימות מסוימת, או כיף,
מציעים לך, הנה בוא, אני אחבר לך את המוח, אתה תשכב במין אלונקה כזאת או whatever, מין מיטה, מין חממה כזאת, נחבר את האלקטרודות כפי שצריך, נשים את המתג על מה שצריך, או שנזרים לדם שלך את החומרים שצריך, כן? ואתה תהיה בעונג תמידי, גם נזון אותך, ויש מכונות שידאגו לכל החילוף חומרים הנכון, עד גיל 70 ו-whatever, או 80 ו-whatever, אתה בעונג תמידי. אנחנו יודעים שאנחנו דוחים את האופציה הזאת, כן? זאת אופציה מבחינה אתית, היא מגונה בעינינו. יש משהו בזה שלא מכבד מספיק את החיים, ולא מכבד מספיק אותנו כאינדיבידואלים, סגוליים, ייחודיים, תבוניים, אם ניקח את הכדור האדום הזה, כן? כן? ופה אני חושב שהאינטואיציה נכונה, היא נכונה. יש לאדם כבוד סגולי, האדם הוא... יש משהו פלאי באדם ויש משהו מיוחד באדם, ולא נכון להתייחס לאדם רק כגוש של עונג. לא נכון שהחיים שלנו יתנהלו רק על פי מה שמשמח או נעים. יש עומקים לחיים שהציור הזה לא מצליח להגיע אליהם. גם במחיר של כאב, איסורים. כן, כאב הוא חלק מהחיים. אז שוב, התשובה שלי דואלית, זה לא שאני מאחל למישהו שיכאב כל חייו, או בשביל להיות אותנטי, אם המחיר הוא לסבול כל היום, יש גבול גם לזה, כן? אבל, כן, יש כאב בחיים, יש צער בחיים, הם חלק מהחיים, והם חלק ממנעד הרגשות שאנחנו אמורים להרגיש, כן? מה עוד שיש גם התפתחות מסוימת בחיים, יש ללמידה עצמה ולהתפתחות ערך בפני עצמו, כן? אנחנו צריכים לעבור דברים, כן? כבני אדם. כן, אני חושב שאיפשהו התשובה השלילית שרובנו נותנים לניסוי המחשבתי הזה, לאופציה הזאת להתחבר ולהתענג עד סוף חיינו, מגלה משהו על האינטואיציות המאוד מאוד בסיסיות שלנו בקשר לחיים. היא מגלה שאנחנו לא חושבים שהחיים הם רק כיף, הם רק נועדו לשמח אותנו. אני חושב שיש בזה משהו מאוד שמסגיר חשיבה שהיא גם קצת, אפילו אולי קצת דתית, בתפיסה הקולקטיבית שלנו. יש איזשהו פלא בחיים שאנחנו לא מוכנים לוותר עליו בשביל עונג תמידי. אני גם, אתה יודע, במקום אחד, אני מאוד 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 מבין אנשים שמרגישים את הרתיעה הזאת. זאת אומרת, שלזכותנו הטבעית של כל בני אדם זה לחוות את כל קשת הרגשות, יהיו באשר יהיו. הביקורת שבאמת, וזה קצת מתקשר אולי באמת גם לתפיסת העולם שאנחנו חיים בה, שבתכלס התפיסה אומרת, והרבה מאוד אנשים שהם על אותם כדורים חווים בצורה מכאיבה, זה שאומרים להם, אתם לוקחים את הדרך הקלה, קיצורי דרך, אתם לא עושים את העבודה. לא, את זה אני לא חושב שאפשר להגיד בשום אופן, ודאי לא בצורה קטגורית. זה קצת קלישה, אבל ברור שלכל אדם יש את הדרך שלו, ואדם יכול להיות על כדורים ועדיין לעשות דרך מאוד מאוד משמעותית של התפתחות, של למידה, כפי שכרגע אמרנו, כן? של התבוננות לתוך עצמה ומציאת משאבים, מציאת סודות, עומקים שהוא או היא לא הכירו קודם, וזה הדבר, כן? והתקרבות לאט לאט לאיזשהו אידיאל, לי יש את האידיאל שלי, אז אני קצת... רגע, אבל, אז זה יכול להיות עם או בלי כדורים, ועם או בלי כדורים אפשר לוותר על החיים, אפשר גם להתמכר לכדורגל, כן? אפשר לבזבז את החיים על כל מיני דברים. זה פשוט לא, זה לא העניין הבינארי של אתה מתמודד או לא מתמודד עם החיים. אתה מרים לי להנחתה, כי אני רוצה לשאול, באמת כאחד שמתעסק, שואל את השאלות האלה, באמת מבחינה אישית שלך, כתומר פרסיקו, מה המצב התודעתי הראוי בעיניך, ואיך בעיניך ראוי להגיע למצב התודעתי הזה? אני יודע, שאלה ענקית, אבל ננסה קצת לגעת. המצב התודעתי, תראה, קודם כל, אני כמובן לא הגעתי למצב התודעתי האופטימלי. אז אני לא יכול לדווח משם, כן? אבל המצב התודעתי הראוי הוא בוודאי מצב שבו אנחנו
אנחנו מבחינים, אני אגיד ככה, אנחנו מבחינים במימד ההוליסטי של המציאות. זאת אומרת, אפשר לראות, אפשר לתפוס את העולם בשתי צורות בסיסיות, כחלל תלת-מימדי מלא בחפצים, תלת-מימדיים, או כאיזשהו מרקם אחיד שממנו צומחים ומתפרקים אליו הדברים, כן? יש דרך לראות, דרך לתפוס את העולם כאחדות, כן? ואני חושב שהמצב התודעתי הראוי בוודאי יש לו את הדרך הזאת נגישה. יש לו תפיסה של העולם לא רק כמחסן תלת-מימדי, אלא גם כאיזושהי אחדות, כאיזושהי הוויה של קוליות שיש בתוכה את ההתרחשות שהיא הצבעים והריחות והטעמים והתחושות שיש פה. עכשיו, המצב הזה יש בו כל מיני מאפיינים, הוא קצת באמת, קצת פחות, יש בו פחות אגו, יש בו פחות מרכז, כי הוא יותר שלם והוא פחות נקודה פה שבוחנת את העולם. והרבה פעמים, אני חושב, יש בו גם חיוביות, יש בו תחושה טובה. אגב, זה פלא בפני עצמו לדעתי, אפשר לדבר על זה, כן? יש מין פלוס, יש מין חיוביות. אל המצב הזה מגיעים בדרך רוחנית כלשהי, מדיטציה, מסוגים שונים, יוגה, whatever, כן, תפילה, אקסטאזה מסוימת, וכל מיני חומרים פסיכואקטיביים שיכולים לעזור בדרך. ובאמת, אתה שוטח לפנינו עכשיו, כן, יש לנו ציפורים ברקע. למי שרק שומע אותנו ולא רואה, אנחנו מקליטים ממש ליד מרפסת יפה, שרואים בה את כל תל אביב, ובאים ציפורים ומתיישבים על עדן החלון, וזה מכניס... היא ממש קרובה, לא, אם מי שקרא את קרלס קסטנדה, את דון חואן, אז הוא תמיד אומר, אם הטבע, כאילו העולם מאשר את מה שכרגע אמרתי, אז בבקשה. הנה, אז כאשר... למעשה נתת לנו פה קצת מהמאפיינים הבאמת מרכזיים של החוויה הפסיכדלית. וגם לבוא ולהגיד שהחוויה הפסיכדלית על עצמה היא ביקור באיזשהו חוויה, אבל היא לא שמורה רק לה. וזה באמת חשוב לבוא ולהגיד את זה. וזה ממש ממש חשוב לבוא ולהגיד את זה. אבל מעניין אותי באמת, המשפט שאמרת קצת לפני זה, שאפשר לשים אותך על האברסט עם מסוק, ברור שאתה צריך לעשות את הדרך, אבל להיות שם אפילו לרגע, יש בזה ערך רב. בטח. שזה נראה לי, הייתי רוצה לקחת, באמת, זו שאלה פתוחה, והייתי רוצה לקחת למאזינים שלנו, במיוחד אלה שמתעניינים קצת בחוויה הפסיכדלית, בדרכים להגיע אליה, האם זה כלי ראוי או לא, באמת, השאלות האתיות הגדולות האלה אליהם הביתה. נשארו לנו עוד 10 דקות, וב10 דקות האחרונות אנחנו אוהבים לשאול את החברים שאנחנו מראיינים, כל מיני שאלות, אבל לאחרונה אספנו שאלה נוספת. שנבעה קצת מאיזושהי ביקורת בעיניי ראויה, שיש על תופעת הפודקאסטים בכללי. וזה ביקורת ראויה, וגם את הביקורת אנחנו נצרף לפרק ולכל הפרקים שלנו למעשה. שהפודקאסט לבדו, יש לו יתרונות רבות, אנחנו באמת שומעים על הרבה כיווני מחשבה שלא חשבנו עבר. קיימת ביקורת שאומרת שזה אולי לפעמים מונע מאנשים להתעמק יותר בנושא ספציפי, כי זה נותן אולי איזשהו צ'קליסט של שמעתי, אפשר להמשיך הלאה. קצת הביקורת היא פחות אולי על פודקאסטים בסגנון שלנו, אלא יותר שיושבים פודקאסטים על מחזה כזה או אחר, ואז במקום לקרוא את המחזה הם... בקיצור, אנחנו רוצים, בלי כן ולא, רעיונות למחשבה. אז אל תסתפקו בהקשבה לפודקאסט הזה, לכו ותנסו LSD ו-iOS. כמובן, בסטינג מחקרי, אצלנו במכון סגול באיכילוב ובאוניברסיטאות מובילות ברחבי הארץ. מעניין אותי אם תוכל להמליץ, בנוגע לנושא של היום, להמליץ לצופים, מקשיבים, ספר, סרט, איזושהי יצירה שלמה, שבהם הם יכולים להעמיק יותר בנושאים שדיברנו עליהם היום. וואי, אתה מתקיל אותי, לא חשבתי על זה, האמת. זה יהיה מורה נבוכים אולי של הרמב"ם, או מכתבי הבעל שם טוב והמקטרת. יש את הקלאסיקות
יודע מה, יש את הקלאסיקות הרוחניות, אבל זה באמת לאו דווקא פסיכודלי, זה לא, לך על מה שכן, דיברנו על תודעה. אז תודעתי, אז קודם כל אני אמליץ על ספר שנקרא On Having No Head, של מורה רוחני אנגלי, שמת לפני איזה 15 שנה, שנקרא דאגלס הרדינג. אוקיי. ספר שבו הוא מסביר למה אין לנו ראש, כן? וזה כאילו מאוד מאוד דבילי, אבל יש שם משהו מאוד עמוק, ואגב, אפילו הקריאה שלי בספר הזה קשורה לחוויה על בנגלסי שהייתה לי בהודו. רוצה לדבר? יוגורט עם חשיש. אפשר, בשמחה. אם בא לך, בטח. קראתי את הספר הזה והוא אומר, רגע, פשוט תתבוננו ותראו שאין לכם ראש, כי אתם מסתכלים מפה ולא רואים את הראש שלכם, נכון? אז אין לכם ראש, ואתם רואים את הגוף, אבל שום דבר לא מחובר אליו, אלא מין חלל גדול שמלא בכל העולם, נכון או לא? נכון מאוד. אוקיי, אז אתה קורא את זה ואומר, אוקיי, זה נחמד, מה אתה רוצה, אוקיי. עכשיו, הספר הזה הוא קלאסיקה, זה לא שמצאתי אותו על איזה מדף שכוח, מישהו המליץ לי עליו, כמו שאני ממליץ עכשיו. אבל לא הבנתי מה הוא רוצה, וזה היה בשנת 97, הייתי בהודו, ושתיתי בנגלסי, שזה יוגורט עם הרבה מאוד חשיש בפנים, והלכתי עם חברים לקולנוע, לראות סרט הודי. וזה משפיע עליי, ובאמצע הסרט אני נזכר בספר ואומר, ומנסה כאילו להבין את מה שהספר, ופתאום מבין, כן? ופתאום כל הקולנוע הופך להיות הראש שלי, זאת אומרת, מתוך על הכתפיים שלי מונח כל ההווה, כל ההוויה שנמצאת. וכאילו, זה מין וואו כזה עצום, שבאמת אין לי מרכז, ואני פשוט כל העולם, ואני מתחיל לצחוק, צחוק מופרע, וכאילו, וכמובן אני חושב שאני מואר, וואו, אנחנו צריכים לעשות באמת. הטריפ ההערה הידוע, שבאמת אולי כל מחפש רוחני, מתי שהוא חושב שהנה הוא הגיע. אוקיי, אבל זה היה חוויה משנת חיים בשבילי. זה משהו מזה נשאר אחר כך. וההבנה הזאת שיש בזה משהו שאפשר, שיש איזה דרך לראות את העולם שהיא שונה, אז קצת דיברתי על זה קודם. היא חוויה מאוד חשובה. אז אני ממליץ על הספר הזה. מהמם. אחלה תשובה. תתחיל איזה רעיונות לכל מיני פינות נוספות, אבל נשים את זה רגע בצד. מחר אתה מתמנה לשר החינוך, בלי רגולציה whatsoever. וואו. אבל המשימה הראשונה שלך זה להוציא נושא מתוכנית הלימוד ולהכניס אחד אחר במקומו. ועל כן אני מעביר אליך. אתה חייב להוציא ואתה חייב להכניס. אני מכניס מדיטציה, אני מכניס מדיטציית מיינדפולנס, בלי שום ספק. ולא שיש לי אשליה שזה מתאים לכולם. אני זוכר שבאיזשהו שלב בחיים שלי הבנתי שיהיו אנשים שזה פשוט לא העניין שלהם, הם לא בקטע של מיינדפולנס, וזה לא תופס אותם. אבל זה מאוד חשוב, וזה מתאים להמון אנשים, וזה יכול לשנות את המציאות שלנו, אני בטוח, כן? אז קודם כל, לכו תעשו מיינדפולנס. אגב, פה עוד המלצה, תעשו קורס ויפאסנה, עמותת תובנה עושה קורסים נהדרים, יש את גואנקה, אוקיי. אז גם את זה אנחנו נסים. כן. אז זה מה שהייתי מכניס, להוציא, אני יודע, משהו במתמטיקה. 100%, אין פה כן ולא. אני גם הייתי הולך לכיוונים האלה של מיינדפולנס, אולי קצת CBT לילדים. נשים את זה רגע בצד. שאלה נוספת. הרבה אנשים יש להם דגלים אדומים אצל אנשים אחרים. אני לא מתחבר עם אנשים קמצנים, whatsoever. מאוד מאוד ברור לנו מה הדגלים האדומים שלנו. מה הדגלים הירוקים שלך, שאתה אומר, אני מזהה את זה בבן אדם, וזה אדם ששווה להיות איתו בקשר. בקשת אמת. זהו. מבחינתי, אדם שהוא עקשן ונחוש למצוא את האמת, זה כל מה שאני רוצה, וזה משהו שמלהיב אותי ומושך אותי מיד לאדם. אני הייתי, תסלח לי שאני אומר, הייתי בהקלטת פודקאסט אחרת לא מזמן, עם אדם שהוא ציוני דתי, מתנחל, ימני לחלוטין, לא חושב דברים יפים על הפלסטינים, אבל אני יודע שהוא מבקש אמת. ומבחינתי, ואני יכול להיות חבר שלו רק בגלל זה, כן? שהוא באמת, הוא במסע, והוא נחוש, והוא לא משקר לעצמו, והוא לא משקר לאחרים.
יש בזה משהו שזה חלק באמת התכונות הכי חשובות של אנשים. אני אפילו, אני אגיד את שמו, רק קוראים לו רועי יוזביץ', שהמחמאות האלה לא יישארו... לא, חד משמעית, וסחתם, וזה משפט מהמם, וזה תשובה מהממת, באמת יפה. שאלה אחרונה? מורה דרך, מורה דרך, ישראלית, עולמית, מישהו שלרגליו למדת הרבה. יש הרבה, לא היה לי גורו אחד, למדתי אצל הרבה, רמש בלסקר בבומביי, הייתי אצלו המון פעמים ולמדתי ממנו הרבה, הוא מת בינתיים, פה בארץ, הזכרתי את עמותת תובנה, הייתי שם הרבה פעמים, לילה קמחי נהדרת, והייתה שותפה ומורה, והאמת גם ספרים, אני חייב להגיד, אפרופו הדעות הקדומות נגד סמים, יש הרבה דעות קדומות בעולם הרוחני נגד ספרים. אי אפשר באמת ללמוד מספרים, כן? ספרים זה כאילו, זה תבוני, זה שכלתני, זה אנליטי, זה ליניארי. אי אפשר... לא, אני למדתי המון מספרים, דברים שלא רק העשירו אותי, אלא גם שינו את התודעה שלי. אז גם ספרים הם כלי לשינוי תודעה, ואני ממליץ עליהם. מהמם. I will say no more. דוקטור תומר פרסיקו, היה כיף בלתי רגיל, תודה שבאת. תודה על ההזמנה, גם לי.